יום שישי בא אליי איזה בחור אחד, אומר אני רוצה לא לגעת בזקן, וההורים שלי הם רואים שאני אגע בזקן, שאני אתגלח. מה הרב אומר, נשמע להורים שלי או לא? אותו, יש פה שתי שאלות. כיבוד אביהם, אין פה כיבוד אביהם. כיבוד אביהם שייך לדעת הרשב"א והרמב"ן והר"ן קדושין עמד א' ועוד ראשונים. יש מחלוקת, אבל זה ההלכה, רק בדבר שיש נגיעה ישירה לאבא. תעשה לי כוס תה, תעשה לי קפה, לך תשלם לי את החשבון של ארנונה, על חשבון אבא, לא חשבונו, כן? אבל לך תשלם. מה שנוגע הנאה ישירה לאבא, זה כיבוד אביהם. מה זה אכפת לך, אתה אני משאיר זקן, אני לא משאיר זקן. ובזה נגיעה ישירה. המאר"י כותב, כשאבא אומר לבן, אל תיקח, אני לא רוצה בשום פנים ואופן שתיקח אישה מהעדה הזו, מהעדה הזו, תימניה, פרסית, מרוקאית, אל תיקח. ויש בעל אבא שלו, אם יראה שמחורה צדיקה, יראת שמיים, בעלת מידות, ויכולה גם לעזור לו בחיים, לא צריך לשמוע לאבא שלו. אלא אם כן, לאבא שלו יש צער גדול מזה. אומר המעריק, יש כבוד לפעמים כבוד המשפחה. הוא לא מצא איזה בעלת תשובה, שהיה לה שם רע, הייתה זמרת, לא יודע מה הייתה. עכשיו היא חזרה בתשובה. אבל זה לא כבוד של המשפחה, שיקח אותה אחת כמוה. למה אתה תיקח אותה? אם יש לאבא צער, או גיורת למשל, יש לו צער, זה לא כבוד של המשפחה. אין בכך כלום. לפי ההלכה, מסתכלים מה היא. אם היא בסדר, גיורת שנוהגת לפי ההלכה, התגיירה כדת וכדין, לא יודע משנה אם זה גיורת או לא גיורת. לפי ההלכה בזה בעיה, אבל יש צער להורים. ושיהיה צער להורים, מי שישמע להורים. לפני 50 שנה, אולי אפילו יותר מ-50 שנה, היה איזה יהודי אחד יקר, היה רב צבאי, שהוא הכיר איזה בת של תמיד חכם, דיין, לא דיין בפועל, אלא מעין דיין, לא רוצה להגיד יותר, שלא תפסו מי זה, כן? והוא היה אשכנזי, הבת שלו הכירה את הרב הצבאי הזה שהיה מרוקאי. והאבא, שום פנים ואופן, אני עברתי את השואה, שבת שתיקח ספרדי, שום פנים ואופן, אני לא מסכים. הוא בא למרן, אני זוכר, אני גרי בחובל קנה פה. הוא בא למרן, בא עם המדים הצבאיים, היה בחור נאה, בא למרן, אתה לא צריך לשמוע עליהם. אומר, אבל הם מתעקשים, לא רוצים לבוא לאירוסין, אבל לחתונה. הרב הלך אליו, הוא היה גר בחוב עמוס, שם צפניה. הרב הלך לאבא שלה, דיבר איתו, אין מה לדבר. לא עם אבא ולא עם אמא. הבת שלנו לא תיקח בשום פנים. אבל למה חסר לו? תראו, הוא ירא שמיים, תראו, הוא תמיד חכם, לא רוצה לשמוע. אמר לו הרב, תקבע חתונה, אני אבוא לסדר הקדושין. הוא קבע חתונה, עשה הזמנו, שלח הזמנה להורים שלה, לא התייחסו. ביום החופה, אני זוכר שהרב לקח מונית, מוניות נשר, נסע לחוב עמוס, אמר לו לנהג, תחכה לי בצד, ואז חיכה לו בצד, הרב נכנס לבית, אמר להורים שלה, אני הולך עכשיו לחתן את הבת שלכם, עם פלוני, בואי איתי. הם התחככו, הרב דיבר על ליבם ככה בצורה, העיקר ירא שמיים, העיקר המידות, מה זה משנה, ספרדי, אשכנזי, ליטאי, חסיד, העיקר, אנחנו עם אחד אנחנו. דיבר על ליבם, הסכימו. באו לחופה, עשו הפתעה. אחר כך היה לו עוד כמה חתנים לרב הזה. הוא אמר אחר כך, בסוף ימיו, פגש את מרן, אמר לכבוד הרב, החתן שאני הכי אוהב אותו, זה פלוני, הספרדי המרוקאי. אני הכי אוהב אותו. לפעמים יש דעות קדומות שאנשים ככה חושבים בדעתם ככה. בכל אופן, טוב, אני יותר מדי ככה הרחבתי את הנושא הזה, לא צריכים לשמוע להורים בעניין של שיתוכים. אגיד לכם, התחתן עם מרוקאי, לא צריך לשמוע. רב ציון אבא שאול, עליו השלום, היה מאוד מקפיד בעניין של העדות. אומר, הפרסי ייקח פרסי, מרוקאי ייקח מרוקאי, עיראקי ייקח עיראקי, מקפיד. אני בא, פעם באתי, סיפרתי את זה למרן האבא, שרב ציון גח דעתו. הוא אומר, אני חולק עליו, אני לא מסכים. מה יש? שפרסי ייקח מרוקאי, תימני ייקח זה, מה יש בזה? הרב חלק עליו, על רב ציון. הוא היה ככה דעתו, והרב חלק עליו. אם האבא מצווה את בנו, שלא ייקח דבר כזה, לא צריך לשמוע. אבל אם יש צער גדול להורים, ממש צער גדול וצער מוצדק, לא סתם צער, כבוד המשפחה וכדומה, פה שם זה לא היה מוצדק. מה שסיפרתי עכשיו ברחוב עמוס, זה לא היה מוצדק הצער. שיש צער גדול, הנה חינמה, לא צריך לשמוע, לא צריך לשמוע להורים. מי שברך אבותינו, קדושים והטהורים, רבי יצחק ויעקב, הוא יברך. וישמור, ויצור, ויעזור. וכל דעה על מה יברך את כל. ותקי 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 את כל.
חיים טובים משלו, אתה בעד עולם.